איזה קפאי אתה? חלב סויה. לא, בלי חלב, בלי סויה. רק אספרסו ארוך. ארוך? ארוך. כנל. קפה! אבל זה לא מחלה קשה. לא, לא. יש כדורים? לא, לא. האמת זאת זריקות. זה כמה מדפק. ולפעמים כמה שורות ו... משחה זה רק לשפשפת. לחיים, מה יהיה עכשיו עם הקפיצים הפרסיים אחרי שיפציצו אותם? אחרי שמה? יפציצו אותם. אז מי שיש לו שטיח כזה, הוא יהיה... יש לי... זה מה שמפציד אותי. אתה מדבר עם העיראקים. העיראקים המודרניים, אין להם תרבות. מדבר על ה... איראני, פרסים, פרסים. יש מה לפחד מאחמדינג'אד.